אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. אז הבחורצ'יק שלנו עכשיו בדיוק מגיב על הסרטון שיצרנו, שאגב הוא מקבל ים של צפיות ואני ממש ממש שמח מזה. אני רוצה לעשות רגע אפגרייד, אני רוצה לראות אם אני יכול לקנות איזה עמדה חדשה או משהו כזה. דיפ פרייר אני יכול לקנות, ואני יכול לקנות את זה, שף טייבל. אלקטריק אובן, נייס. ויש לנו פה מיקרווייב עם גריל. ממש מטורף, אבל קודם כל אני אחכה לסוף החודש שזה ייקח לנו פה את כל הכסף. ובינתיים, בינתיים היא עושה לנו את הסרטון. אז אני רוצה לקחת את ההזדמנות הזאת ו... אני חושב שאולי אני יעבוד על ה... יש לנו basic digital effects? לא, אני רוצה לעבוד על משהו שהוא ייתן לנו הרבה editing. בוא נעשה video editing. עלינו גם רמה. קיבלנו כל מיני כרטיסים חדשים, שזה סבבה לגמרי. זה דווקא כרטיס נחמד. יש לנו גם את זה, 7, אומייגאד, זה נייס. זה נייס, זה נותן לנו 7 קומדי. אני לא יודע מה שווה לי, לקחת את זה, מה שרציתי בהתחלה. לקחת את זה, או לקחת למשל את זה. אני חושב שאולי אני אקח את הקומדי. למרות שזה אולי טיפה יותר משתלם כי זה נותן לי גם וגם. לא יודע, אנחנו נחשוב על זה, בינתיים יש לי להשיג עוד 200 וקצת קריזמה פוינטס, זה כרגע לא כל כך משנה. טוב, אז היא מכינה את הסרטון, היא בטח עושה אדיטינג. זהו, שילמנו על הכל, עכשיו יש לנו 185 דולר. זה כמובן לא הרבה. אבל... אל תדאגו, אנחנו עובדים על זה. בואו נעשה פאבליש וידאו. אני בינתיים עושה רנדרינג. עכשיו נראה לי שאני אשאה בינתיים את הקורס, אנחנו על 30%. ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לחכות שזה יסיים לעשות אפלודינג, ואז אני אנסה מודירייט קומנטס, זה מאוד מאוד חשוב. קיבלנו פה איזשהו טאסק קומפלידט. אני לא ממש מסתכל פה על, על הטאסק הזה, כאילו על המשימות האלה, זה לא ממש מעניין אותי. אבל יש לנו פה משימה לקנות מחשב חדש. אני לא יודע אם זה מחשב כמחשב הזה כאילו, או שזה מחשב שלי. את האמת, אני יכול לעשות את זה. אם אני אעשה למשל go shopping, סתם בשביל לראות מה אני יכול לקנות. אני אכן יכול לקנות מחשב חדש, אבל זה עולה 485. ואני חושב ש... שווה לי לקנות את התוכנת העריכה, זה בסך הכל 105 דולר, אז בואו נקנה את זה. זה לא יזיק. עכשיו יש לנו 80 דולר, אבל אני מיד אעשה סרטון חדש ו... אנחנו נחזיר את הכסף. וחוץ מזה אנחנו בתחילת החודש, אז שוב, זה לא משנה. אני יכול להשיג באיזי 400-500 דולר. טוב, עכשיו אמרנו שאני רוצה לעשות ביי פוד. אני רוצה לקנות קצת אוכל. ונקנה כל מיני המבורגרים וכאלה שייתן לנו הרבה... ימלא לנו הרבה את הבטן כמו שאומרים. יש את הפיצה. פיצה סבבה, פיצה נותן לנו 100 באוכל. או שאני אקח המבורגר. בוא נקנה המבורגר. נקנה שני המבורגרים וזהו, אני לא אשתגע. I should want to quit, accept. ומה שאני אעשה, אני אוכל את זה אחר כך, לא עכשיו. כשהבטן שלי תהיה נגיד ממש ריקה. אז אני אוכל את זה, בינתיים אני אשתמש בלחם. מסכן, הוא מתחיל להיות יוטיובר יחסית מפורסם והוא עדיין חי על לחם, כאילו הוא עדיין אוכל לחם בלי הפסקה. שזה ממש מצחיק. בואו נעשה new video.
בוא נעשה על הדבר הזה כאן. משום מה זה באדום. זה אומר שכאילו אם אני אעשה סרטון הזה, אז הצופים לא ממש ירצו לראות את זה. אז אני חושב שאולי שווה לי לעשות... שווה לי ליצור מתכון חדש. אז בוא נעשה create recipe. והפעם אנחנו נלך אולי על משהו של veggies. לא, יש לי רעיון יותר טוב. בוא נלך על זה. ונלך על הצ'יקן. אנחנו לא עשינו אף מתכון שקשור לחזה של עוף. ואף פעם לא עשינו שום דבר שקשור גם לדגים. אז אנחנו נעבוד על זה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את ה... ניקח את הצ'יקן, נוסיף ביצה. זה יצא לנו סוג של כמו שניצל כזה, תחשבו כאילו אני מכין עכשיו שניצל. ומעל זה, אני יכול לשים למשל... אורז אני יכול, אבל אנחנו נעשה כזה דבר, אנחנו נשים פלפל שחור, ואנחנו נשים אוניין, וזה הולך להיות מטורף חברים. ככה, צ'יקן, זה עושה אותי רעב, אני לא אשקר. Chicken breast bowl grill with chicken. אוקיי, בוא נעשה סייב. ומיד נעשה סרטון על זה. הסרטונים שלה, מה שאני אוהב שהסרטונים שלה כאילו, היא כאילו מכסה את ההוצאות. אני משלם לה כמה? 60 דולר לחודש, והיא מכניסה לי כמעט בשתי סרטונים היא מכניסה לי 60 דולר. אז כאילו, אני שמח מזה. בכל מקרה, בואו נעשה ניו וידאו. ניקח את זה. אם אני אעשה קוקינג טיפס, אתם רואים שזה באדום. אז הצופים לא ממש יאהבו את זה. אם אני אעשה explain recipe, זה יהיה בסדר, זה לא יהיה ממש, ממש רע כאילו. ונעשה קונטיניו. נעשה start recording. נעשה next. אגב, נראית תוכנת עריכה, אולי היא תעבוד טיפה יותר... בוא נעשה גורו אדווייס. בוא נעשה את זה, אני חייב טיפה לשים נקודות בסקריפט. ועכשיו אני צריך... בוא ניקח את זה, אני יודע שזה ישים אותי מינוס אחד. אבל גם ככה אנחנו 8 מתוך 8, אז אני לא דואג. מכאן אנחנו נעבור ל... בוא נעשה ניו קארדס. בוא נעשה את זה. ככה זה יחזק לנו את הסקריפט. אני צריך טיפה לעבוד על הקומדי, חברים. ואכן יש לנו פה ממש הזדמנות טובה לשים את זה. זה ייתן לנו 3 כאן. ואנחנו... כיסינו את כל, את כל הדברים פה. לא, בעצם לא כיסינו הכל. נשאר לנו לחסות את הסקריפט, אז אנחנו נעשה... בוא נעשה את זה. כאילו, זה הדבר היחידי שאני יכול לעשות. בוא נעשה גורו... סליחה, בוא נעשה ג'אנגלר. ג'אגלר, סליחה. ונעשה את זה, ויש לנו הכל... הכל מושלם. מקווה שבעריכה זה יהיה טוב. טוב, אני רואה שפה כבר יש לנו 45. אנחנו יכולים להגיע כאילו למקסימום 45 בעריכה. ואני מקווה שיצא לנו טוב. זה נחבר לכאן. מפה נעבור לכאן. לא, בעצם זה האחרון שלנו. אני אפרוס את כל אלה שוב. ואז אני אשחק איתם. אני לא יכול לשים, אני חייב לוותר על אחד. כי אני לא יכול לשים את זה. אוקיי, הבנתי. אז בואו נראה איך אנחנו מחברים את זה. אז אם אני אעיף את זה. ונגיד נעיף את זה ונעיף את זה. נשים את האחרון. ואני יכול לשים עוד 2. אם אני אשים את זה. זה לא, אם אני אשים את זה. נגיד את זה ואת זה.
זה נתן לי 30 מתוך 45, אנחנו אף פעם לא מצליחים להגיע פה למקסימום. שזה קצת בסה. אם אני אשים את זה ככה, זה גם לא יתחבר. לא, בעצם ככה אני יכול לחבר את... לא, זה יצא אותו דבר בתכלס. זה עדיין 30 מתוך 45. או, רגע, זה 35 מתוך 45. אוקיי, אוקיי. אז יצא לנו פה קצת יותר טוב. זה 30. לא, בואו נשאיר את זה ככה. משום מה אני לא יכול לחזק את זה לחזק כאן. שזה קצת מוזר. אני כן יכול, איפה זה היה? הנה כאן, fade to black. 38 מתוך 45, בסדר, לא רע. לא רע, ונעשה נגיד add title ונעשה render. נעשה accept. אוקיי, new record, מעולה. נעשה publish video. ובואו נלך לישון. הוא עייף טילים. אגב, אני יכול להגיד לה שגם תעשה סרטון ישר. לא, זה קורסים, אני לא רוצה שתלמד כרגע קורסים, נעשה את זה טיפה יותר מאוחר. בוא נגיד לה שתעשה על הסרטון הזה. ניקח על הקוקינג טיפס, מקווה שיהיה בסדר. אוקיי, הוא התעורר בדיוק, הסרטון כמעט מוכן. נחכה שזה יהיה מוכן, נעשה moderate comments, נראה לי שכולם אהבו אותו. וזה בטח הולך להכניס לנו הרבה כסף. יש לי פה למשל משימה, שאני צריך ללכת לעבוד. אני לא אעשה את זה כמובן. זה לא משתלם לי. מה שכן... נחכה שהיא תעלה את הסרטון שלה. בינתיים נאכל איזה לחם, ואני חייב לצייץ בפיפר, שכחתי מזה גם. נעשה publish message. הוא גם קצת עצוב, אבל אל תדאגו, עכשיו אנחנו נצייץ והוא יהיה שמח, הנה אתם רואים. כמו שאמרתי, אנחנו אפילו יכולים לצייץ עוד הפעם. בוא נעשה publish message. הצופים יהיו מרוצים, אני אהיה מרוצה. ג'דה גם תהיה מרוצה, מקווה. אוקיי, הסרטון שלנו כבר מתקרב ל-100,000 צפיות. כמעט בטוח שאולי הוא אפילו יגיע ל-200. אחרון היה נראה לי 130, זה בטוח יעבור את זה. לא יודע אם זה יגיע ל-100,000, אבל אנחנו נקווה. בינתיים, אני אעשה continue קורס, נמשיך ללמוד את הקורס. זה אגב קורס שהולך 3 ימים. ממשיכים להגיד לי שכאילו היחסים שלי עם... אם הכל הזה משתפרים, למרות שאני לא עושה שום דבר שזה משפר את זה, אבל אוקיי, שיהיה. Show video results. בוא נראה לך הסרטונים שלה, סבבה, היא מתקדמת. Publish video. אני אחכה עוד קצת עד שזה יסיים לעשות רנדרינג. זהו, בוא נפסיק את זה ונעשה... חכה שזה יהיה גמור ואז אני אעשה כאילו moderate comments לזה. אוקיי, הסרטון שלה לא הלך טוב. אבל לא נורא, יש לנו את הסרטון שלנו. אז הכל טוב, אל תדאגו. יש לנו 74,000 צפיות. סליחה, לא צפיות, רשומים. ומיליון צפיות בכללי, כאילו. שזה ממש נייס. כמה זה הכניס לנו? 168,000 צפיות? אוקיי. קיוויתי קצת ליותר, אבל אנחנו סבבה עם זה. another YouTuber has made a video parody of you. Your last video, don't let them share video, criticize. And say something. בוא נעשה criticize. בוא נעשה אוקיי. לא יודע, איבדנו איזה שם משהו, אבל... בעיקרון מישהו עשה סרטון עלינו, אז הייתי חייב להגיב על זה. אנחנו חייב ללכת לאכול. ופה המד של האיבנט שלנו קצת לואו. טיפה מדאיג אותי. אגב, שכחתי לעשות באיבנט הקודם שהיה לי, שכחתי לעשות ולוג. דיברתי שם עם הרבה אנשים וזה ברח לי כאילו לגמרי מהראש. אני יכול לקנות את המיקרופון.
כן, בוא נקנה את המיקרופון. נעבוד על זה. מיקרופון זה דבר שהוא יחסית נחוץ. מה שכן, זה שם אותנו על 11 דולר, שזה גרוע ביותר. אז אנחנו מיד נלך ליצור סרטון חדש. נמשיך עם הצ'יקן ונלך עוד הפעם על הקוקינג טיפס. נעשה קונטיניו. רגע, כאן אני יכול לשנות אולי משהו? לא, אני לא יכול לשנות. משום מה. אבל רגע, לא קניתי מיקרופון חדש? כנראה שהוא פשוט אולי הוא לא הגיע או משהו כזה. אז רק בסרטון הבא אנחנו נשתמש במיקרופון החדש. אוקיי, נעשה סטארט ריקורדינג. אני רואה שהוא עדיין לא הגיע. כן, הוא עדיין לא הגיע בדואר. סבבה? בוא נעשה את זה. הנה, עכשיו שמעתי צליל שהוא הגיע בדואר. למה היא רוקדת לנו באמצע הסרטון? זה קצת ווירד. בוא נעשה פאני קומנט. נמשיך עם דאטה פלייבור. יופי, זה מקסס לנו הכל, אנחנו צריכים לעבוד רק על הסקריפט. אז נלך על... לא, זה יוריד לנו קצת... לא, זה בעיה. בואו ניקח את זה. זה טיפה יכפיל לנו פה, אבל עדיין כאן אני רוצה לחזק את זה. אוקיי, יופי, בואו נ... יופי, נייס. נמשיך עם זה, יופי, זה כרטיס ממש טוב למה שמתרחש לנו כאן. בוא נלך על זה, זה יוריד לנו מינוס 2 לזה, אבל יש לנו מלא מזה, אז אני לא דואג. ופה נעשה... אני לא יכול לעשות את זה? כי אין לו כוח, אוקיי, אז נעשה fade to black. הוא נהיה קצת עייף, הנורות שלו כבר על האפס. איזה מסכן, תראו אותו. אני מרגיש רע, אנחנו חייבים... וואי, זה ייקח לו עכשיו את כל האנרגיה שלו. איזה מסכן. זה סרטון הסוף שלנו. זה נשים כאן. פה נשים את זה. ואני יכול לתקוע עוד אחד איפשהו. נשים את זה אולי? כן, סבבה, 37 מתוך 45, מעולה. נעשה כמובן fade to black, 40 מתוך 45. נחזק קצת ב... בוא נחזק בסקריפט, נעשה a title. נעשה background music, נעשה mirror. אין לי מושג מה זה, אבל בסדר. נעשה render, אוקיי. יופי, record חדש. נעשה publish video. get an email from YouTube, your last video, my break the you and them. מה זה? לא רגע, לא הבנתי. קיבלנו אימייל ש... אימייל מיוטיוב, והסרטון האחרון שלנו עבר על איזשהו משהו, and... והוא לא יקבל... הוא לא יקבל כסף? בוא נעשה את זה. לא יודע, זה קצת הוריד לנו וזה, אבל לא משנה, בסדר? בוא נלך לישון. מסכן, הוא... אמרתי לו ללכת לישון, אבל הוא כל כך היה רעב, שהוא אמר, עדיף שאני אלך קודם כל... קודם כל לישון, כאילו, קודם כל לאכול ואז לישון, סליחה. זה קצת מקבל דיסלייקים, אבל יש לו הרבה יותר לייקים, אז סבבה. אוקיי, okay, עכשיו אנחנו נעשה איט, ו... הגיע הזמן לאכול המבורגר, זה ימלא את הבטן עד הסוף. אני רואה שהסרטון כן מקבל כאילו כסף, אני לא יודע למה הוא אמר שהוא לא קיבל כסף. הסרטון הקודם אולי, טוב, לא משנה. זה גם, גם יחסית בסדר. בואו נעשה דבר כזה, נלך לפיפר, נעשה כמה ציוצים. כי ירד לנו ככה, כמה פה מהפסים האלה. בגלל שבחרתי את האופציה הלא טובה.
בוא נעשה פאבליש מסאג' עוד הפעם. יופי, מעולה, סבבה. ועכשיו נגיד לה שהיא גם תעשה סרטון חדש. היא תמשיך לעשות על זה. אם אני אגיד לה לעשות על זה אולי? אוקיי, זה בסדר. אולי זה יקפיץ את ההתעניינות? בוא נעשה קוקינג טיפס. עכשיו, בגלל שזה סלט, בוא נעשה את זה. מקווה שיהיה בסדר. נעשה אוטומטיק ונעשה נקסט. עכשיו, בזמן שהיא מכינה את הסרטון והכל, אנחנו נמשיך ללמוד את הקורס. ואני חושב שאני אלמד את זה אולי עד הסוף. כן, נראה לי שאני אלמד עד הסוף כבר. אין טעם לגרור את זה עוד ועוד. רופי, זה יכניס לנו קצת כסף, מעולה. מ-40,000 צפיות, 2,500 לייקים. ממש ממש נחמד. יופי, עכשיו נעשה דבר כזה. Show video result. נראה איך היה הסרטון. אוקיי, היה נייס, לא משהו. אני יכול להיות יותר טוב. מה שכן, אני יכול להגיד לה ללכת ללמוד איזשהו קורס. בזמן שאני מכין סרטון. אז אני אגיד לככה, טייק קורס, ו... אולי נעשה בייסיק פרפורמנס? כן, בוא נגיד לה את זה. זה עולה בסך הכל $80, שטיפה... תדע איך לדבר בסרטון וכאלה. לא יודע למה היא רוקדת, כן? אין לי מושג. אמרתי לה לעשות את זה, אבל בסדר. אוקיי, זה המיקרופון החדש. זה נהיה כמו המיקרופון של אודיו טכניקה. יש לה מיקרופון כזה, אבל בצבע שחור. מעניין אם המיקרופון שיש לי עכשיו, כאילו במציאות, אם יהיה את המיקרופון הזה שם במשחק, אם כן זה יהיה ממש מגניב. טוב, בוא נלך לישון. ואז נעשה moderate comments. מקווה שזה ייתן לי לעשות moderate comments. אוקיי, סבבה, זה עבד. אולי נקבל גם בונוס, כי בינתיים אנחנו במינוס כאילו בדבר הזה. בוא נעשה סי קורס. אוקיי, אז היא למדה את הקורס הזה, מעולה. נראה לי אני אשאר איתה וזהו, היא כאילו סבבה כזאת, כאילו. עכשיו, בואו נראה, אם אני רוצה למשל לקנות עמדה חדשה, רוצה לראות כמה זה עולה. What the... Oh my god, $520 בשביל הדבר הזה? זה ממש מטורף. אני רוצה להכין מלא סרטונים בשביל זה. טוב, בוא נעשה איט, נלך לאכול. נאכל לחם. ו... אני אלך... לא, בעצם אני אעשה אולי... לא, בוא נעשה ניו וידאו. ואני רוצה לעשות... אם אני אמשיך לעשות על הצ'יקן... בעצם אני יכול לעשות עדיין, אנשים לא יסנו אותי, כאילו, אם אני אמשיך לעשות את זה. אז בוא נמשיך עם זה, כל עוד זה עובד. כל עוד שזה לא מראה לי את התמונה של הדיסלייקים, אז אנחנו סבבה. כאן אנחנו נבחר פופ פילטר, ונבחר מונו דירקשנל. סבבה, נעשה סטארט ריקורדינג, נעשה נקסט. בואו נעשה את זה. לא, כן, בואו נעשה את זה. עכשיו אנחנו נלך על זה. כרטיס מעולה. מה שאני בכללי רוצה לעשות זה ללמוד כמה שיותר קורסים, כי ככל שאני אדע יותר קורסים, אז הסרטונים שלי יהיו הרבה יותר טובים. אותו דבר בקשר לג'יידה, או ג'דה. אני אקרא לה ג'דה. ככל שתדע יותר... יותר דברים, כאילו. יותר... יותר קורסים. בוא נעשה את זה, אין לי משהו אחר לבחור.
אז היא גם תשתפר יותר, והסרטונים שלה יעשו הרבה יותר כסף, כי בינתיים, נגיד לכם את האמת, הסרטונים שלה לא מכניסים הרבה, אם להיות כנה בזה. אני אצא משהו עם סקריפט. בוא ניקח את זה. אני חייב לחזק את הסקריפט עוד קצת. בוא נעשה את זה. ונעשה את זה. יצא לנו סרטון מעולה. וואו, אנחנו כבר כמעט 100,000 רשומים. מעניין אם אחרי סרטון שלי אנחנו נגיע לא, בעצם לא נראה לי. זה עוד שתי סרטונים או שלושה סרטונים כזה. אז אנחנו נגיע ל-100,000 רשומים. רגע, בואו קודם כל נעשה את הסוף כאן. זה לא יתחבר משהו. אני כבר אומר לכם את זה. אני יכול לקחת את זה. נגיד ככה, ואז כאילו זה יתחבר לזה, או שאני יכול, לא, בעצם נשים את זה ככה, זה יתחבר עם זה. ואז אני אקח את זה, וזה ייתן לנו 35 מתוך 45, שזה בסדר כאילו. זה לא מי יודע מה, אבל זה בסדר. אנחנו נעשה fade to black. נעשה את זה, נעשה mirror, background music, ונעשה render. נעשה accept. אוקיי, שברנו עוד רקורד מעולה. נעשה publish video. ונלך לישון דחוף. כי אני רוצה שהוא לא יהיה עייף בזמן שהוא מגיב לתגובות פה. יופי, נעשה moderate comments. איפה היא הלכה? בוא נעשה make a video, ואני רוצה שהיא תעשה סרטון על זה. לא, אני לא רוצה שהיא תעשה סרטון על זה. אם היא תעשה סרטון על זה, זה דווקא יכול לעבוד, כאילו. אין לזה הרבה התעניינות, אבל משום מה נראה לי שהצופים שלנו יחסית אוהבים את זה. עכשיו אנחנו נעשה אוטומטיק, נעשה next. נלך לאכול. עכשיו, אני רואה שסוף החודש מתקרב, ואין לי מספיק כסף, אז אנחנו נלך רגע למלצר קצת. זה תאמת אמור להכניס לי הרבה, אבל אני צריך קרוב ל-400 דולר, בשביל שיהיה לי מספיק כסף. נעשה עוד הפעם עבודה. אין לי ברירה כרגע, חברים. אתם רואים שאנחנו עדיין כזה בסוג של מינוס? נעשה את זה. מקווה הקטע שהסרטונים של ג'דה כרגע לא מכניסים הרבה מאוד. You are bored and you don't know what to do. Eat chocolate, play more. בוא נעשה את זה. אוקיי, קיבלנו, סוף סוף עניתי על זה נכון. וקיבלתי קצת... קצת XP על זה. אנחנו רמה 13, מעולה. קיבלנו סקיל פוינט. From time to time do some videos explaining the proper way to use your kitchen utility. לא, אוקיי, לא צריך את זה. show your time to prepare the dishes meals into no time. בוא נעשה את זה אולי. או ש... לא יודע איזה שווה לי לקחת את זה או את זה, או של... בוא ניקח את זה. נראה לי שיהיה בסדר. כי אני יכול אחר כך גם לשדרג את כל אלה. אני בהתחלה חשבתי שאני לא יכול לשדרג, כאילו אם אני לוקח נגיד את הצד הזה, אז אני לא יכול לשדרג את הצד הזה, אבל אני חושב שאני יכול לשדרג הכל, אנחנו סבבה עם זה. סרטון שלנו, 170, אנחנו מתקרבים ל-200,000 צפיות. זה הכניס לי הרבה כסף, אחרי הסרטון הזה יהיה לי מספיק כסף לעבור את החודש. אבל מה שכן, אני צריך לעבוד על הסרטונים שלה, אני חייב שהיא... תלמד יותר קורסים והכל, כי בינתיים היא לא משהו. היא כאילו בסדר, היא מכניסה לי קצת כסף. היא מכסה את ההוצאות של עצמה כאילו. אבל עדיין זה לא מי יודע מה.
עברנו פה את הטאסק, מעולה. טוב, אני אעצור פה את הסרטון בזמן שהוא מגיב על התגובות. וזהו חברים, אז אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.